שיר למעלות, אשא עיניי אל ההרים, מאין יבוא עזרי. עזרי מאימה עושה שמיים בארץ, אל יתן למות רגליך, אל ינום שומרך. הנה לא ינום ולא יישן שומר ישראל, השם שומרך, השם צילך על יד ימינך. לא ידלק נרות שבת. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו את מצוותיו וציוונו להדליק נר של שבת. את הולכת לשבת אחים? כן, נו, עזבי אותי כבר. יפה שלי, התגעגעתי. גם אני, חיכיתי לראות אותך. מה קרה? אמא שלי משגעת אותי. היא לא גילתה. פשוט יש לה מבטים כאלה. נראה לי היא סתם דואגת לך. שלא תדאג לי, אני כבר ילדה גדולה. טוב, עזבי את זה עכשיו. התגעגעתי. תבין שיקה. מה פה? תקשיבי, זה לא יכול להמשיך ככה. אני אוהבת אותך. אני רוצה להיות איתך כל הזמן. מה זאת אומרת? אנחנו ביחד, לא? תשמעי, מצאתי דירה קטנה בתל אביב, 1,700 שקל. אני אעבוד בחנות של דודה שלי. יהיה לנו כיף ביחד. וואו, זה נשמע חלום, אבל אני לא יכולה. אמא שלי לא תסתדר עם 2 ילדים בעבודה. מצטערת, אני לא יכולה לעזוב. אז לפחות תחשבי על זה. שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד אדוני איפה היית? למה את עכשיו? אמרתי לך, הייתי בשבת אחים. אני יודעת בדיוק איפה היית. למה את משקרת לי? אמא, תעזבי אותי כבר עם השטויות שלך. רדי לפה מיד, אני מדברת איתך! מה את רוצה ממני? עזבי אותי כבר! את חושבת שאני מטומטמת? שאני לא יודעת שאת יוצאת עם בנות? את פשוט מגעילה אותי. זו הדוגמה שאת נותנת לאחים שלך? אוי,
אלוקים, השם אלוקים, עזור לי, במה חטאתי, אלוקים? במה אני חטאתי? תעזבי אותי בשקט, את לא מבינה? ככה אני, זאת הבת שלך. איזה בושה, השם ישמור. מה אבא שלך עליו השלום היה אומר? נמאס לי. את לא חייבת לקבל אותי, טוב? אף אחד לא מקבל אותי. אני תמיד אהיה השונה, נכון? הדת שלך לא שווה כלום. זה לא משנה, אני החלטתי. אבא, אני רוצה לעמוד מולך, להאמין שאתה אבא טוב. אבא, אני צריך לדעת שאתה אוהב אותי ככה סתם, אבא טוב. איך את מתקשרת בשבת? לא משנה עכשיו. תקשיבי, בקשר למה שיצאת היום. בואי נעשה את זה, אני מוכנה. אני לא מפחדת יותר. מה? תל אביב? כן, אני מוכנה. וואו, אני לא מאמינה. אני אוהבת אותך. גם אני אותך, אני חייבת לנתק, ביי. ראיתי אותך. בפארק? זה בסדר, אני לא כועסת. למה נגעת בה ככה? איך? את נשקת אותה בפה. תקשיב, משה. זה קצת קשה להסביר, שתגדל תבין. אבל את עוזבת. אני לא עוזבת תמיד. אני אבוא לבקר, אתה אחי. אביה, גם בנים יכולים לגעת בבנים? למה? כי דוד בישיבה אומר שזה בסדר. הוא נוגע בך? הלוואי